במשך דורות על דורות נשים ילדו בכוחות עצמן, לכל היותר בעזרת מיילדת. בתקופה המודרנית לידה הפכה להליך רפואי שמנוהל על ידי רופאים. בשנים האחרונות לא מעט נשים מבקשות לחזור ללידה טבעית. הבעיה היא שכמעט אין איפה לעשות את זה. נגיד שלום ליעל הרמן אורלב ולעורכת הדין שירלי שנירמן קאופמן. שתיכן ילדתן בלידה טבעית. את יעל, נכון? נכון. שלום ושלום שירלי. שלום. כמה פעמים ילדת בטבעי? 4. את כל לידותייך בעצם. אבל לא בבית. לא. זאת אומרת, בדרך כלל כשמדובר על בבית, אז אני מתפתחת קטטה ביני לבין המרואיינות, כי אני עדיין חושב שצריך להיות בסוג של קרבה למרכז רפואי. אז מה בעצם קורה בלידה הטבעית בבית החולים? מה שקורה בלידה הטבעית בבית החולים זה שהאישה מוצמדת למיילדת אישית. הלידה נעשית באווירה שקטה, רגועה, רק המיילדת, היולדת ועוד בן זוג או אימא או מי שחפצים להביא. שזה בעצם מה שחשוב ללידה טבעית. הסביבה התומכת הזאת, השקט, המיילדת המוסמכת שתעזור בשינוי מתנוחה לתנוחה, ברגעים של משבר שיש בלידה טבעית, בלהתמודד עם הצירים שזה לא כמו לשבת ככה, לשכב על הגב כמו שאנחנו רואים בבייבי בום, לראות טלוויזיה ולחכות שתהיה פתיחה. כאן האישה היא פעילה, האישה בעצם היא אחראית על התהליך עצמו. בתנועות, בלזוז, לשנות תנוחה, ובעצם להשתמש בכוח הכבידה בשביל... שיפול לו החוצה, או תיפול. בשביל לקדם את הלידה בצורה פעילה ונכונה. ההבדל הוא בעצם שאין הרדמה, אין שיכוך כאבים, אין רופא מיילד, אלא אם כן משהו מסתבך. בקיצור, אתן רוצות לסבול ולעבוד? בהחלט. כמה פעמים את עשית את זה? אני עשיתי את זה פעם אחת, ועוד פעם אחת בדרך. וזה חוויה טובה? זו חוויה מצוינת, זו חוויה כואבת מאוד. אני בסופו של דבר זכרתי אותה כחוויה שאני רוצה לחזור עליה שוב גם בלידה הבאה שלי. חוויה מאוד מעצימה, מאוד מחזקת. זה בעצם להיות נוכחת בלידה שלך, זה משהו מסיפורים של חברות לא קיים. אני לא מדבר מניסיון, אבל אם אני מבין את זה, זה פעילה. נוכחת זה לראות. את עובדת, את יולדת, את לא מחכה כמו ש... בדיוק. זה לעשות את זה לבד. רגע, עכשיו אנחנו מתכנסים כי בעצם ביטלו את המרכזים ללידה טבעית שהיו בבתי החולים? נכון. בעיקר אנחנו מדברים על שיבא, נכון? נכון. באיכילוב הוא עוד קיים. לא, באיכילוב הוא נסגר, ועכשיו פרופסור רוני גמזו, זו החלטה ממש חדשה מהשבועיים האחרונים. לפתוח אותו? כן, החל מתחילת אוקטובר, המרכז שם נפתח בחינם, כמו שהוא אמור להיות, שלכל אישה תהיה את הזכות לבחור בלידה טבעית. למה בעצם סגרו? כי היה ויכוח על התשלום. כשנפתחו מרכזי הלידה, דובר על תשלום של כמה אלפי שקלים בשביל המיילדת האישית, ושרת הבריאות לפני 2 החליטה שאין שר"פ בבתי חולים, הכניסו גם את לידה טבעית כשר"פ, הכלילו את זה אוקיי, עכשיו הבנתי. ולכן אסור... ברגע שהוחלט אחרי ועדת גרמן שלא יהיה שר"פ, מבחינתם כשאת מביאה למרכז ללידה טבעית בבית החולים הילדת, זה כאילו שר"פ. בדיוק. ואת באמת, אין לך בעיה, 3,000 שקל נניח למיילדת, זה הופך גם את הלידה למאוד יקרה. תראה, מה זה אין לי בעיה? את אישה מושלמת, רוצה לעבוד, לסבול ולשלם. תודה על המחמאה, אבל לא... העניין הוא שלא... אני לא רוצה לשלם, להפך, אני רוצה שזה יהיה בחינם, ואני רוצה שזה יהיה בחינם לכולם. יופי. זה לא היה אפשרי, זאת אומרת, היה רק בתשלום. עכשיו, שפרופסור גמזו פתח את איכילוב בחינם, אני מקווה שכל בתי החולים יפתחו את האופציה הזאת בחינם, ושכל יולדת תוכל לבחור את האופציה המדהימה הזאת ללידה. אז אני קצת אתעקש, למרות שאני חושב זה מעורר הערכה מה שאתן עושות, אבל אנחנו ב-2015 המציאו דבר נחמד שגורם לך, שלא יכאב לך, זה רכבי תופת, נכון? למה לוותר על זה? כאילו, מה, כל הגליק הזה של החוויה העל-רוחנית הזו? זה לא רק חוויה על-רוחנית. מעבר לזה שיש את כל ההורמונים, ושירלי, נכון תסכימי איתי? כן. כל האנדרופינים וכל האוקסיטוצין וכל העצמה, זה גם הרבה יותר בריא. גם לאישה, גם לילד, גם מקצר את הלידה. זה חוסך סיבוכים מיותרים. חוסך סיבוכים, חוסך ימי אשפוז. לידה טבעית כמעט ולא מסתבכת, וזה ידוע מדעית. זאת אומרת, מכל הבחינות... רגע, אז למה לא ללדת בבית?
אנחנו לא ניכנס לזה. אני יכולה במשפט אחד, למה לא ללדת בבית? אם זה כזה מושלם, והצגתם פה תמונה אידיאלית לחלוטין, ולא נותנים את זה בבית חולים, תלדי בבית. אני נגד, אבל אני שואל. כשיהיה מערך תמיכה בריאותי כמו שיש בארצות אירופה הנאורות ללידה בבית, יכול להיות שאני אשקול את זה. כרגע זאת לא אופציה, האופציה הכי ריאלית היא ללדת בבית חולים בסביבה שאם חלילה הלידה מסתבכת, וזה כמעט ולא קורה בלידות טבעיות, אם חלילה הלידה מסתבכת, אז יש את המערך תמיכה הזה שיכול לחכות שם. עכשיו, שאלת לגבי למה לא להשתמש בדבר הקסום הזה שנקרא אפידורל, אני יכולה להתייחס לסיפור האישי שלי. אני הגעתי בכלל לעולם הזה של לידה טבעית, כי אני אלרגית לחומרי הרדמה מקומיים. זאת אומרת ש... את בכל מקרה לא רלוונטית לאפידורל. אז עכשיו נושא שכולם יסבלו. זה כמו שנפל מקורס טייס והלך לנו מהם. אני לא טס, אף אחד לא טס. בדיוק. לא, אבל בסדר. אני רוצה שתהיה את האופציה. אני נחשפתי, זאת הסיבה שבגללה נחשפתי לעניין הזה. אבל מה שגיליתי מאחורי הסיפור הזה של לידה טבעית, זה העולם הקסום. כשאני באה, ואני לא חוויתי את זה על בשרי, אבל כשאני באה ותיאורטית מזריקים לי אפידורל ואני שוכבת ומחכה שיצא איזשהו תינוק, אני לא מתווכחת עם האנשים שרוצות לעשות את זה ככה, כי זה מאוד מאוד מקל, אין ספק. אבל אני לא פעילה בלידה שלי, אני לא מבינה מה קורה, אני צריכה שמישהו יגיד לי ללחוץ. שזה בעיניי, כמישהי שעברה לידה טבעית, זה לא נתפס, נכון. הדבר הזה, שמישהו יגיד לי מתי ללחוץ, אני יודעת בדיוק מתי לעשות את זה. חברות, נגמר לנו הזמן, עוד הרבה לידות מאושרות, טבעיות, תינוקות מתוקים וכו'. אני חושב שהאמירה שלכם היא יפה. תודה רבה שבאתם לכאן. תודה רבה.